מה הקשר בין מעיין נסתר בטבע, הקורבים על ארון הברית בקודש הקודשים, וסיפור גן עדן? המיניות והאינטימיות, הכוחות שמניעים את החיים ומופיעים גם בטבע וגם בהיסטוריה. אני עופר הרטוב, ומתוך הספר שכתבתי על גוף האדם בארץ ישראל, נעסוק הפעם במיניות ובפריון בארץ ישראל. בואו למסע בין אתרים, סמלים ודמויות ברחבי הארץ, מהסטף שבהרי ירושלים ועד לעמוקה בגליל, ונגלה כיצד אברי המין והפוריות חקוקים בשבילי ישראל עוד מימי אדם וחווה. מסע בין הגוף לאדמה, בין זכר לנקבה. קראו כאן את המאמר שמגלה איך ארץ ישראל מספרת את הסיפור הכי אינטימי שלנו.